שמוליק, בא לך להסביר למה אתה עושה עמידת ידיים מעל קקטוס ב5 בבוקר. חוגג את זה שקיבלתי שעון חכם מנטיני. א', לא הצלחת לחשוב על חגיגה נורמלית. ב', מה כבר כל כך שווה בשעון הזה? ברוריה, נשמה, את לא מבינה. יש לשעון הזה מסך LCD ענק עם מעקב אחר בערך כל סוגי ספורט הקיימים. תלחצי על הוידאו ותראי בעצמך. זהו, זה עבד. יש לי חשק פתאומי לעשות עמידת ידיים מעל קקטוס. תלחצו על הוידאו ותורידו את טיני עכשיו. מומלץ להרחיק את הקקטוסים מהסביבה הקרובה. למה? תגידי לי למה? למה הם לא הורידו את טאבר כדי לקבל את האוזניות האלחוטיות שלהם בחינם? זה כנראה כי הם לא מאמינים שזה באמת בחינם. אבל זה באמת בחינם. יש לאוזניות האלו איכות אודיו מעולה. אוזניות אלחוטיות בחינם. רק לחצו על הוידאו כדי להוריד את טאבר. קבל את האוזניות האלחוטיות בחינם שלכם.